כן? אז אנחנו רוצים עכשיו להעביר מהאנרגיות הטובות האלה, עכשיו אני צחקתי בקשר לאזור תעשייה, כן? מהאוויר ומהשמש של ארץ ישראל, דרך הקלרינט של תומר שאינו בוכה, אתה זוכר? גם אז. אז נעשה את זה ככה, נראה לי שאנחנו נוותר כרגע על הגיטרה, כן? ואתם, אתם לבריק, אתם תמיד נעלב בסוף. בסוף, אתם יודעים מה זה אצל יהודים שבועיים, לא עונה לטלפון, אחרי זה עונה רק בהודעות, רק... אז תומר עכשיו יעשה לכם מסאז' קלרינט, כן? זה הוא בעצם יכוון ככה את האנרגיות הטובות האלה של ירושלים, ודרך הקלרינט ישפיע לכם צלילים מרפים וטובים שיעשו לכם טוב. אז בואו עכשיו נעצום את העיניים וננשום את הצלילים של הקלרינט ונרגיש את החום שלו בגוף. קדימה תומר, תומר. לפעמים זה גורם לי קצת שיעול, כי זה אבל זה בסדר. טוב חברים יקרים, אנחנו מתקרבים לסוף